אז הלכתי בסוף שבוע האחרון הזה לראות את הסרט החדש של סופרמן. זו עומדת להיות ביקורת עם ספוילרים, אז אם עוד לא ראיתם את הסרט, אני רוצה להגיד שזה סרט נחמד, שווה צפייה. אם אתם אוהבים סופרמן או סרטים של DC, אני לא אגיד שהוא הכי טוב בעולם, אבל לכו לראות אותו, תחזרו לפה ותראו את הביקורת. אם אתם טיפה מכירים אותי ואתם יודעים שהסרטים של ג'יימס גן לא בדיוק מה שאני מחפש בסרטים, בטח לא בכאלה של גיבורי על. אני אוהב את הטון שהוא טיפה יותר רציני, כמו של כריסטופר נולן וזאק סניידר, או כמו של הנוקמים אינפיניטי וור וסוף המשחק. אבל שוב, אני חייב להגיד שאני די נהניתי מכמה מהדברים שהוא עושה. את פיסמייקר די אהבתי, את Guardians of the Galaxy די אהבתי, אבל זה הבעיה. אין לו שום יצירה שממש אהבתי. אין לו שום יצירה שאני יכול להגיד, וואו, הדבר הזה הוא 10 מתוך 10, הוא 9 מתוך 10, אפילו 8 מתוך 10. בגלל זה לא באתי לסרט עם יותר מדי ציפיות. השחקן של סופרמן נראה מעולה בתור סופרמן, הוא מצליח לשדר נוכחות וכוח כמו שצריך להיות בסופרמן, אבל מהר מאוד מתברר שהבעיה היא לא בליהוק, היא בכתיבה. קלארק זה דמות שזקוקה לעומק רגשי, קונפליקט פנימי, דילמות מוסריות, אבל בכל פעם שהסרט מתקרב לזה, מגיעה בדיחה, לפעמים ילדותית, שמוחקת את המומנטום. הטון קופצני מדי, הוא מנסה להיות גם מרגש, גם מצחיק, אבל לא מצליח להחזיק אף אחד מהם לאורך זמן. לקס לותור בגילומו של ניקולס הולט, אם אתם מכירים אותו, הוא גם שיחק בסרטי אקסמן, את ביסט. האמת זה נפתח מצוין, הוא חד, מאיים, חכם, אבל ככל שהעלילה מתקדמת, הדמות מאבדת כל היגיון פנימי. לתת רמז לסופרמן איך לעצור את התוכנית שלך, זה לא חכם, זה עצלנות תסריטאית, ומהרגע הראשון ידענו מה עומד לקרות ברגע שסופרמן נכנס לכלא. לא יסלן בסרט הזה, פשוט לא מחוברת רגשית לדמות של קלארק. הריב ביניהם, שהיה אמור להיות נקודת שיא רגשית, ממש הרגיש כאילו הוא עובר ליד, והחלק הכי מפגר זה שהיא לומדת להטיס מטוס תוך סצנה אחת, באמת, אוקיי. ואם יש משהו שבאמת אהבתי בסרט הזה, שבגללו אני חושב שהוא שווה צפייה, זה הכלב של סופרמן קריפטו. כל פעם שהוא על המסך הוא גונב את ההצגה, אבל היה סצנה אחת שמאוד מאוד הפריעה לי. כלב רגיל יגרום לכם לנזק בלתי הפיך ביד שלכם, אולי ישבור לכם עצם. וקריפטו הוא לא כלב רגיל. ממש כלב שיכול להכאיב ליצורים קריפטוניים, יש לו כוחות בעצמו, וברגע שהוא נושך בן אדם רגיל, אותו בן אדם אמור להיות על הרצפה בחתיכות. אני לא יודע איך לותור יצא מזה בלי כלום, אולי בגלל שזה סרט PG-13. עוד חלק ממש מפגר, כאילו, אני יודע שבמן אוף סטיל היה את הביקורת הזאת של כל כך הרבה אנשים מתו, אבל הפעם ג'יימס גן בחר לעשות את זה אחרת, הוא עשה בדיוק את ההפך, אף אחד לא מת, בזמן שהיו את הקרבות בעיר. עכשיו אני מבין שהוא רוצה לעשות שסופרמן מציל את כולם, זה לא הגיוני בכלל. עזבו את מן אוף סטיל, אם תראו את הנוקמים, אם תראו את אינבינסיבול, סיביל וור, בכל סרט גיבורי על שנערכים בו קרבות גדולים, בטח עם כאלה כמו סופרמן, חייב להיות נזק. לא רק לרכוש, גם לאנשים. עוד משהו אלכס, קופים שמגיבים ברשתות החברתיות נגד סופרמן, אין לי אפילו להגיד עד כמה מגוחך זה נראה. אם זה מצחיק, כן. מצחיק לרגע אחד, ואז כשחושבים על זה שוב, זה פשוט לא הגיוני ומטומטם. וקשה לי מאוד לקחת את הסרט ברצינות ככה. ואם שמתם לב, היה גם אלמנט מאוד פוליטי בסרט שמקביל את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כשצד אחד מוצג כרשע והצד החלש מוצג כקורבן. זה נעשה בלי עומק, בלי מורכבות ובלי כבוד לאינטליגנציה של הצופה, כי אותם אנשים שיש להם אינטליגנציה בודקים וחוקרים טיפה ורואים שלא תמיד הצד החלש הוא הצד המדוכא. וגם ההורים המאמצים של סופרמן לא מקבלים טיפול ראוי. ג'ונתן קנט מופיע ונותן נאום מוסר מתוקתק בלי שום בנייה לדמות. הוא מרגיש כמו ציטוט של אינסטגרם ולא איזה דמות. באמת, ראינו אותו אולי סצנה וחצי, ואז הוא מתחיל להגיד לסופרמן מה הייעוד שלו ולמה הוא פה. עכשיו, אני יודע שזה לא סרט אוריג'ן, אבל באמת, אנחנו רוצים טיפה להכיר את הדמויות לפני שהם נותנים נאומים כאלה. אבל למרות הכל, יש רגעים שהסרט כמעט מצליח. האקשן באמת מרשים, הכוונה ברורה, להחזיר את סופרמן לתחושה של התקווה, אבל הדרך לשם רצופה בפשרות, חוסר עקביות ובעיקר חוסר אמינות. ועוד דבר אחד, אולי מה שהכי הפריע לי באופן עקרוני, המהלך שבו חושפים שההורים של קלארק קנט מקריפטון שלחו אותו לכדור הארץ לא כדי להציל אותו, אלא כדי להשתלט עליו. זה שובר את כל הנרטיב הקלאסי של סופרמן, זה מנוגד למהות של הדמות כבר 85 שנה, שהוא גיבור שנשלח אלינו מתוך תקווה, לא מתוך כוונה לשלוט. סופרמן תמיד היה סמל של טוב לב, של מוסר, של אנושיות, למרות החייזריות. אם ג'יימס גן רצה לחדש, אפשר להבין, אבל יש חידושים שפשוט לא עובד, כי הם מוחקים את הזהות של הדמות במקום לפתח אותה. אני אתן לסרט הזה 6 מתוך 10. אם אתם אהבתם את הסרטים של ג'יימס גן עד עכשיו, כנראה שאתם תהנו גם מהסרט הזה. אם נהניתם מ-Guardians of the Galaxy, כמובן שהוא מזכיר אותו. אם נהניתם מ-Peacemaker, הסיכוי שתאהבו את הסרט הזה הוא מאוד מאוד גדול. ושוב, אני לא בא להגיד שהסרט הזה גרוע, הוא לא גרוע בשום צורה. פשוט חושב שיכלו להפיק ממנו הרבה יותר, ואני חושב שהוא פספס כמה נקודות מאוד מאוד חשובות לגבי סופרמן. אני לא אגיד ששנאתי אותו, הוא די נחמד. אני אפילו אולי אראה אותו עוד פעם. באמת, הוא סרט משעשע, נחמד, אבל אם הייתי לוקח אותו ברצינות, ברור שלא. תודה שצפיתם, תירשמו לערוץ ותגידו לי בתגובות מה חשבתם על הסרט.